ברוכים הבאים למצגת על הכפלה וחלוקה של מספרים שליליים. אבל נתחיל, נמחך בווידאו הזה, שהכפלה וחלוקה של מספרים שליליים זה משהו, הם הרבה יותר קלים ממה שאנחנו חושבים. תאמינו, בואו נראה. נתחיל בחוקים הבסיסיים כאשר אנו מכפילים שתי מספרים שליליים, לדוגמה, מינוס 2 כפול מינוס 2. קודם כל נסתכל על כל מספר כאילו אין סימון שלילי בכלל, ואז כמובן 2 כפול 2 שווה 4. עכשיו אני אבחר שאם יש מספר שלילי כפול מספר שלילי, התשובה תהיה חיובית. נכתוב את החוק הראשון שלמדנו, מספר שלילי כפול מספר שלילי שווה למספר חיובי. נגטיב טיימס נגטיב פוזיטיב. אבל מה אם התרגיל הוא 2 שלילי כפול 2 חיובי? 2 שלילי כפול 2 חיובי. במקרה הזה בואו נסתכל על שני המספרים ללא סימני השלילה. אנחנו יודעים ש2 כפול 2 זה 4. אך כאן יש לנו 2 שלילי כפול 2 חיובי. והחוק הוא שמכפילים מספר שלילי במספר חיובי, התוצאה היא מספר שלילי. אז זה החוק השני שלנו. מספר שלילי כפול מספר חיובי שווה למספר שלילי. Negative times positive equals negative. מה קורה אם יש מספר חיובי כפול מספר שלילי? נראה לי שאתם חושדים כבר שבטח ניחשתם ש2 כפול מינוס 2, ששתי התרגילים האלו הם למעשה אותו דבר. זה מאפיין עוברני. לא. למעשה זה מאפיין תקשורתי. זה מונח שכדאי לזכור. ובכן 2 כפול מספר שלילי של 2 שווה גם למספר שלילי מינוס 4. אז אבל נרשום את החוק האחרון שלנו, מספר חיובי כפול מספר שלילי שווה למספר שלילי. Positive times negative equals negative. ועשה שני החוקים האחרונים הם אותו חוק. מספר שלילי כפול מספר חיובי שווה מספר שלילי, ומספר חיובי כפול מספר שלילי שווה מספר שלילי. ניתן להגיד גם שכאשר הסימנים שונים ומכפילים שתי מספרים, תוצאה תהיה מספר שלילי. וכמובן אנחנו כבר יודעים מה התוצאה כאשר מכפילים מספר חיובי במספר חיובי. התוצאה היא חיובית. אבל נחזור על חוקים. מספר שלילי כפול מספר שלילי שווה למספר חיובי. מספר שלילי כפול מספר חיובי שווה למספר שלילי. מספר חיובי כפול מספר שלילי שווה למספר שלילי. ומספר חיובי כפול מספר חיובי שווה למספר חיובי. יכול להיות שהתבלבלתם מכל החוקים. אולי נוכל לפשט את העניין. בואו ננקה את זה. תזכרו שכאשר אנחנו מכפילים מספרים עם אותו סימן, נקבל מספר חיובי. Same signs equals positive. ואם הם בעלי סימן שונה, נקבל סימן שלילי. Different signs equals negative. אנחנו גם לומדים אנגלית קצת בווידאו הזה. נדגים זאת בתרגיל הבא. 1 כפול 1 זה 1. ומינוס 1 כפול מינוס 1 זה גם 1. וכאשר נחשב מינוס 1 כפול 1, התוצאה היא מינוס 1. וזה מינוס 1 כפול מינוס 1, זה גם מינוס 1. שימו לב שבשני התרגילים האחרונים, היו לנו שני סימנים שונים, אחד חיובי ואחד שלילי. ובשני התרגילים הראשונים שכאן, שני המספרים היו חיוביים, וכאן שני המספרים היו שליליים, כלומר אותו סימן. נפתור עכשיו כמות גדולה של תרגילים, ובתקווה נבין את העיקרון. אתם יכולים גם לנסות הבעיות במדור התרגול ולהשתמש ברמזים שנמצאים שם, אבל בואו נתרגל קודם כל. ובכן, אם נחשב מינוס 4 כפול 3. 4 כפול 3 שווה 12, ויש לנו סימן שלילי וחיובי. ראינו שסימנים שונים מניבים תוצאה שלילית. אז מינוס 4 כפול 3 שווה למינוס 12. זה הגיוני, כי למעשה אנחנו אומרים שהמספר שלילי מינוס 4 כפול עצמו פי 3 זה כמו מינוס 4 ועוד מינוס 4 ועוד מינוס 4 וזה שווה מינוס 12. אם לא ראיתם את הוידאו על הוספה והחסרה של מספרים שליליים, כדאי לראות אותו קודם. נעשה עוד תרגיל. 2 שלילי כפול 7 שלילי. אתם יכולים לעצור את הוידאו בכל רגע ולראות אם אתם יודעים איך לפתור זאת ואז להמשיך אותו כדי לראות מה התוצאה. ובכן, 2 כפול 7 זה 14. ויש לנו את אותו סימן כאן, לכן התשובה היא המספר החיובי 14, לא צריך לסמן את הסימן החיובי, אבל זה מבהיר את העניין כרגע. אם ניקח את התרגיל 9
כפול 5 שלילי. 9 כפול מינוס 5. 9 כפול 5 זה 45. ושוב, הסימנים שונים, לכן התשובה שלילית. בתרגיל אחרון, מה לגבי התרגיל הזה? מינוס 6 כפול מינוס 11. 6 כפול 11 זה 66, ומספר שלילי כפול שלילי, לכן התוצאה חיובית. נעשה עכשיו תרגיל נוסף. כמה זה 0 כפול מינוס 12? אנחנו יכולים להגיד שהסימנים הם הפוכים. אבל 0 הוא מעשה ניטרלי, הוא אינו חיובי או שלילי. ו-0 כפול כל מספר זה תמיד 0. זה לא משנה אם מכפילים אותו במספר שלילי או חיובי. 0 כפול כל דבר זה עדיין 0. עכשיו נבדוק אם אותם חוקים תקפים גם לחילוק. והתשובה היא שכן. אותם חוקים תקפים גם כאן. אם יש למשל 9 חלקי מינוס 3. נחשב קודם כל כמה זה 9 חלקי 3, התשובה היא 3, ויש לשני המספרים סימנים שונים, 9 הוא חיובי ו3 הוא שלילי, לפיכך סימנים שונים מניבים תוצאה שלילית. 9 חלקי מינוס 3 שווה מינוס 3. וכמה זה מינוס 16 חלקי 8? שוב, 16 חלקי 8 זה 2, אבל הסימנים שונים, ולכן מינוס 16 חלקי 8 שווה למינוס 2. תזכרו, סימנים שונים יניבו תוצאה שלילית. וכמה זה מינוס 54 חלקי מינוס 6? 54 חלקי 6 שווה 9. ומשום ששני הסימנים זהים, במקרה הזה שליליים, גם מינוס 54 וגם מינוס 6, התשובה תהיה 9 חיובי. התוצאה היא כמו בדוגמאות הקודמות, חיובית. הנה כלל נוסף חשוב. אנחנו יודעים כי 0 חלקי כל דבר זה עדיין 0. נכון? אם אין לי כלום, אני לא יכול לחלק לאף אחד שום דבר. זה ברור לנו. וכמובן לא ניתן לחלק שום דבר ב-0, אני אקח שום משמעות. נעשה תרגיל אחרון, זה קמצנים מחלקים לאפס. למשל, נחשוב על מספרים רנדומליים. 4 חלקי מינוס 1, אמרנו ש4 חלקי 1 שווה ל-4, והסימנים שונים. אז התשובה תהיה מינוס 4. בתקווה שהווידאו עזר, מה שכדאי לעשות עכשיו זה כמה שיותר תרגילים של הכפלה וחלוקה של מספרים שליליים. ואם תלחצו על כפתור רמזים, זה יזכיר לכם באיזה חוק להשתמש. בזמנכם החופשי, תערערו שוב בחוקים שלמדנו. ומה המשמעות של להכפיל מספר שלילי במספר חיובי? ועוד יותר מרתק, מה המשמעות להכפיל מספר שלילי במספר שלילי? אבל כרגע אתם מוכנים ואתם יכולים לעשות כמה תרגילים בעצמכם. בהצלחה!